ברוכים הבאים לפודקאסט פשוט לחיות בריא. הסקט בנושא בריאות, גוף ונפש. בהנחיית גל דרורי ואיריס שפירה. שלום לכולם, אז היום אנחנו בפרק נוסף עם שנית רויטמן, ואחרי שדיברנו על התקופה של אחרי לידה בהקשר של תנועה וחזרה לפעילות, היום אנחנו נדבר על התקופה שאחרי לידה ברפואה סינית. אנחנו קוראים לתקופה הזאת פוסט-פארטום, ולפעמים החודש העשירי. לרפואה הסינית יש המון מה להציע. גל, אתה רוצה להציג את האורחת שלנו? בהחלט. אז שלום לך איריס קודם כל, ושלום שנית. כיף שאת שוב איתנו. אז איתנו היום שנית רויטמן, מטפלת בספורטרפיה הוליסטית, מתמחה בשיקום ספורטאים ונשים אחרי לידה, בעזרת אימון גופני, שינוי תזונתי, רפואה סינית, רפואה יפנית, ועוד מגוון כלים. אז בואו נצא לדרך. הגיע הזמן לדבר על מה שבאמת קורה ביום שאחרי, ואני רוצה להעלות רגע את הנקודה, האם ההגדרה של חופשת לידה היא באמת מוצדקת? כי אחרי הריונות זה לא מרגיש כל כך שאשתי וחופש, אז זה לא כל כך חופשת לידה. מה דעתך, שנית? שלום לכולם. אני בכלל לא מבינה כאילו מה הקשר בין חופשה לבין מה שקורה אחרי לידה. אני יותר לכיוון של אולי החלמת לידה, שיקום לידה, אולי זה פחות שם סקסי, אבל זו האמת, כאילו, נשים מחכות לאחרי לידה, אני אהיה בחופשת לידה, מדמיינות קניונים והפעלות ויציאות ובלי עבודה, אבל בתכלס זה ההפך הגמור מבטן גב, חופשה שאת לא דואגת לאף אחד, אין לך דאגות, זה פשוט עולם אחר. את מתחילה להיות אחראית ליצור שהוא תלוי בך בעיקר, וחופשה זה הדבר האחרון שהייתי מגדירה את זה. זה אולי חופש מעבודה, אבל תכלס כניסה לעבודה הכי קשה שיהיה לך בחיים. אני לא רוצה להפחיד, אבל בואו נדבר על זה, זו האמת. בואו לא נברח מזה כאילו, ונציג את זה בתור משהו שהוא קליל וכיפי. יש בזה הרבה כיף, נכון? אבל היום אנחנו רוצים לדבר יותר על הקושי ולנרמל אותו, שבאמת לא נפחד ממנו. איזה תופעות אצל נשים לאחר לידה את רואה בקליניקה שלך, שנית? יש מגוון רחב של תופעות. כמובן שלא כל אחת תסבול מכל אלה, אני מן הסתם בקליניקה, אז אני קרובה לפתולוגיות, אבל לא כל אחת בהכרח תסבול מזה, אבל סביר להניח שלפחות אחד ממה שאני אציג, מישהי חוותה או חובה. נתחיל מהדברים הבסיסיים, שזה כאבי גב עליון, כאבי גב תחתון, גם מעצם הנסיעה של התינוק, גם מעצם זה שאת סוחבת כל הזמן, ואת אחרי לידה, השרירים, הרצועות, הגידים, הכל מוחלש יותר, ואת סוחבת יותר. אז זה משהו מאוד מאוד נפוץ, לא מכירה אמא אחרי לידה שאין לה את הדבר הזה. כמובן יש את הדימומים שלאחר הלידה, שבהתחלה הם טבעיים, נורמליים. פשוט אם זה עובר את החודש, חודש וחצי, זה משהו שכדאי לבדוק, כי את מאבדת הרבה דם, ואת עלולה להיות, להגיע לאנמיה ולחוסר דם ולחולשה מאוד גדולה. יש את עניין העצירות, שזה לפעמים עקב אובדן רב של נוזלים במהלך הלידה, והתייבשות אולי אם את לא שותה מספיק, וכמובן עניין התחורים, שעלול למנוע ממך ללכת לשירותים מרוב הפחד של הכאב, ותחורים, שזה דבר נורא נורא נפוץ, ואף אחד לא רוצה לדבר על זה, כי זה ממש לא סקסי לדבר על זה, אבל זה נורא נורא חשוב כן להתייחס לדבר הזה, את לא צריכה לסבול לבד ובשקט. יש מה לעשות עם זה. את יודעת שנית, אני נתקלת בקליניקה בקושי להזמין את המטופלות שלי ישר אחרי לידה. גם את? גם אני, בהחלט. זאת אחת הסיבות שאני פה היום כדי לעודד את זה. הסיבה העיקרית אני חושבת שהן חושבות שזה מותרות. מה קשור עכשיו אני אלך לטיפול מגע או דיקור לעצמי, והתינוק שלי אני לא אהיה איתו, כי הוא למה זה מגיע לי, מה אני חולה? מה, אני במחלה סופנית? לא, את אחרי לידה, ואת דורשת טיפול. ככל שתגיעי יותר מוקדם, אז זה ממש ממש ישנה את השיקום שלך ואת החזרה שלך לעצמך. ככל שזה קרוב לאירוע, הטיפול יותר קצר, יותר זול, כי את לא מבזבזת 10 טיפולים רק לשקם את הדברים שהחמירו, אלא את באה לטיפול 2, מחזירה את הכל העניינים למקום, ויש נזקים תמיד, לא משנה כמה את רואה אותם או לא, יש נזקים. אז באמת, כמו שאמרתי, עדיף למנוע מאשר לתקן אחר כך. אני ממש ממליצה לכל אישה להגיע יחסית מוקדם לטיפול כזה או אחר. בסדר, לא חייב ברפואה הסינית, אבל משהו שהוא יטפל לך
הדברים הפנימיים שקורים שם בפנים. שנית, את דיברת על תופעות פיזיולוגיות שלאחר לידה, ולא פעם יוצא לנו לפגוש את התופעות הנפשיות, דיכאון שלאחר לידה. תסבירי לנו מה את עושה בקליניקה, מה דעתך על זה? אוקיי, אז טוב ששאלת, כי זה נושא ממש לא מדובר מספיק, והוא מאוד נפוץ, ואני חושבת שזה הנושא שהכי דחוף לי לדבר ולהעלות את המודעות בנושא הזה. אם רק ננרמל את זה ונהפוך את זה למשהו שהוא סביר וקורה ועובר, ויש לו גם פתרונות, באמת שהרבה נשים אפשר להציל אותן, באמת פשוט ככה, כי זו תופעה שאם היא לא מטופלת ואף אחד לא מתייחס אליה, היא רק הולכת ומחמירה, ואת בסוף מוצאת את עצמך בודדה וקצת מנותקת מהחיים, וחבל, כי זה יכול להיות ממש ממש אחרת. שנית, יש כל מיני סוגים של מצבים נפשיים ורגשיים אחרי לידה. איך החלוקה של זה? נכון, באמת זה לא רק דיכאון אחרי לידה, זה נע בין דברים שדומים לזה לדברים יותר חמורים מזה. יש את הדכדוך הנפוץ שקוראים לו דכדוך אחרי לידה, סוג של עצבות כזאת, זה קורה ל-80% מהאנשים שהם חובות שינויים במצב רוח ממש בסמוך ללידה, זה בדרך כלל נמשך בין מספר שעות לשבועות, שבועיים, שלושה, כמובן שיכול להיות יותר, אנחנו נראה שם שינויים קיצוניים במצב הרוח, בכי פתאומי, אי שקט, חוסר ריכוז, קשיי שינה, שזה דברים די טבעיים, אבל הם פשוט מורגשים קצת יותר. המון המון נשים חובות את זה, וזה לרוב עובר מעצמו. ויש את הדיכאון לאחר הלידה, שזה אחת מתוך 10 נשים סובלות, שזה המון יחסית, ולא מדברים על זה כאילו זה כזה נפוץ וחבל, שזה כאשר הדכדוך הראשוני לא חולף, ואפילו מחריף במשך הזמן. זה יכול להופיע גם בשלב יותר מאוחר, גם כשנה אחרי לידה, אז גם מי שחווה את זה כשנה אחרי לידה, שלא לחשוב שלא, אבל אני כבר הרבה אחרי זה, זה בטח לא זה, זה ממש יכול לקרות. פה הסימפטומים קצת יותר מוחמרים, גם נכנסת הערכה עצמית נמוכה, שרגשות אשמה, שאני אימא לא טובה, שאני לא יודעת לטפל בתינוק שלי, של למה אני עצובה ולא אוהבת את התינוק כל כך, כל מיני תחושות של היעדר תקווה, בכי ללא הפסקה, מחשבות, אפילו מחשבות חוזרות על מוות או פגיעה עצמית, זה יכול לקרות. כשבאות אליי מטופלות להכנה ללידה, אני עושה טיפולים שבועיים לפני הלידה, בשביל לרכך את צוואר הרחם ולקצר את משך הלידה, אבל אני תמיד תמיד אומרת להן, תיקחו בחשבון שאחרי לידה ייתכן דכדוך. זאת אומרת שאני מכינה אותן מראש, שזה המצב, ואני חושבת שזה כל כך חשוב בתור מטפל לומר את זה, כי במיוחד אחרי לידה ראשונה, את אימא טריה, זה משהו חדש לחלוטין, ופתאום את נכנסת לדכדוך, ואז את שואלת את עצמך, רגע, אבל אני אוהבת את התינוק שלי, איך זה יכול להיות? והן נכנסות נורא ללחץ מזה, ואז הם מעין איזה כדור שלג כזה. אז אני חושבת שזו נקודה חשובה באמת להעביר למאזינות, שכמעט תמיד קיים איזה דכדוך. יש כאלה שיותר קל, יש כאלה שיותר קשה, אבל זה תמיד שם, כי יש שינוי הורמונלי מאוד מאוד דרסטי, פתאום איזו ירידה בהורמונים מסוימים, הרבה עיבוד דם שמבחינת הרפואה הסינית מאוד משפיע על הנפש, אנחנו יודעים הרי. ללא ספק, זה ממש ממש חשוב. זה בעצם הסיבה שאנחנו פה, כדי באמת להכין נשים לתקופה של אחרי הלידה. אף אחד לא הכין אותי לאחרי הלידה, רק אמרו לי, הלידה זה ככה, זה ככה, את כל היום שומעת סיפורים על סיפורי לידה, ולא מה קורה אחר כך, כאילו אחר כך זהו, נגמר, סיימתי את המשימה שלי בחיים, וזהו, לא, כשהמשימה האמיתית היא אחרי הלידה, הלידה זה רק היה הכנה למה שמגיע, וזה באמת חשוב, אם את באה מוכנה, ואת יודעת שיש את האופציה הזאת של דכדוך, ויש מצב שזה יקרה, אז את כאילו יחסית מוכנה למצב, את מקבלת את זה יותר בקלות, וזה עובר יותר בקלות. את פחות מתנגדת לזה. אז איזה כלים ושיטות את מטפלת בנשים אחרי לידה, כולל התופעות הנפשיות האלה? אוקיי, אז ברפואה הסינית באמת אנחנו עובדים על איזון בין גוף לנפש, גם חיזוק פיזי, גם חיזוק נפשי. מטפלים בעניינים של חוסר לעומת עודף, ומנסים פשוט לאזן את הגוף, לאזן את ההורמונים, וגם טיפולי מגע, שבעיניי זה דבר מאוד מאוד חשוב. אישה אחרי לידה מאוד זקוקה למגע, מגע שהוא לא דורש. זאת אומרת, בהנקה נכון יש את המגע, אבל זה מגע שהיא
נדרשת לספק איזשהו צורך, או מגע מהבעל שהיא נדרשת לספק את הצרכים שלו. פה זה מגע שהוא נטו בשבילה לקבל, לספוג ולהיטען באנרגיות, כדי שיהיה לה מה לתת ויהיה לה באמת את היכולת לשרוד ולהתגבר. ובאמת יש לה רגע שנייה לעצמה, שעה שלמה, בלי בכי ברקע, בלי מישהו שבמצב חירום, היא לא דרוכה, הגוף יכול שנייה להירגע ולהירפא ולהחלים. אז זה בעיקר דיקור ומגע, פעילות גופנית, ויש עוד המון המון שיטות שפחות אני, כאילו, אבל יש אופציות אחרות, כמו פסיכולוגים, פסיכיאטרים, מטפלי גוף ונפש, פסיכותרפיסטים, מרפאים בתנועה, אפילו טיפול וואצו שגיליתי שהוא וואו, ממש מדהים. במיוחד אחרי לידה שהכל כואב, וואצו זה במים למי שלא יודע, וזה סוג של מסע עם עצמך, את אפילו לא מדברת, את רק את ועצמך כלילה ללא משקל במים, מאוד יכול לעזור. אז באמת, משהו שאת מתחברת אליו, בסדר? זה לא חייב להיות רפואה סינית, אבל בהחלט לרפואה סינית יש המון איך לעזור לך. אצלי, אני יכול להגיד קודם כל גם, כמו שאיריס אמרה, שיש איזשהו קושי מסוים, לא יודע אם משתמש במילה קושי, אבל פחות נשים מגיעות. הרבה נשים אני מלווה אותן בהיריון, ובתקופה של הלידה, ואז אחרי שהן יולדות נעלמות, הן יכולות לבוא אחרי חודשים או אחרי שנה ולהגיד, וואי כמה, אני כל כך הרבה זמן הייתי צריכה אותך, כל כך הזמן הייתי צריכה לבוא, אבל אין זמן. החיים, כן. אין זמן. והתופעות שהכי, אני חושב, יוצא לי לפגוש אחרי לידה, זה קודם כל כאבים שבאמת ציינת, בעיות הנקה, אנשים עם קשיי הנקה. כן, כן. זה אני חושב הדבר שהכי הרבה מביא אותם לקליניקה, אולי באופן בעול, אם פתאום יש איזשהו קושי, אז זה משהו שיכול לדחוף אותם להגיע לטיפול בשלב מוקדם. אז עכשיו בגיעה מישהי עם כאב, מה כואב לה? כואב לה הכל, גם אגב תחתון, אגב העליון, הכתפיים מכל הזה, כתף ימין שלה כבר ממש כולה דפוסה, וזה עוד עם איזושהי רשימת בעיות ענקית, אבל היא הגיעה אלייך עכשיו עם כאב, אז מה את עושה? איך את עוזרת לה? אוקיי, אז ברפואה סינית באמת עושים הבחנה כוללת, לא רק של דבר ספציפי, אנחנו לא מפרידים בין כתף לגב, או רק בערך, אלא רק נפש, הכל ביחד, ויש איזה מין הבחנה כזו שהיא כוללת, כמו חוסר אין, חוסר צ'י, חוסר דם, זה נשמע כמו סינית כרגע, אבל זה באמת משהו שהוא כולל, שכל הסימפטומים, לא כל, אבל רוב הסימפטומים מתחברים למשהו אחד שהוא העיקרי שצריך לטפל בו, ואז אנחנו מטפלים בעיקרי הזה, ולרוב הוא פשוט יגרור תופעות של החלמה בשאר האזורים, כי כל האיברים משפיעים אחד על השני, ובסופו של דבר היא מרגישה שיפור בכל הפרמטרים, גם אם זה בדליפת שתן וגם אם זה גב, כי לרוב הגורם הוא אחד או שניים. אז ככה אנחנו בעצם מטפלים בהכל. ולכן התשאול בהתחלה הוא מאוד נרחב, גם על ההיסטוריה הרפואית, גם על איך עברה הלידה, כמה זמן הייתה הלידה, האם לחצו לך, האם לא, כמה לידות עברת וכמה זמן עבר מהלידה. ועד 3 שנים מהלידה אנחנו עדיין מתייחסים אלייך כאילו את אחרי לידה. לא שנה ולא 6 שבועות, אלא באמת יש לזה השפעה ארוכת טווח, אז צריך להתייחס לזה בהתאם. מעניין אותי, גל, אתה נותן תרגילים בצ'יגונג לנשים אחרי לידה? לפעמים, אבל לא באמת בתור משהו, לא בתור משהו גורף. אני חושב שאם באמת על כאבי כתפיים, אז אני אתן לכאבי גב, אני הרבה פעמים זה יהיה תרגילים, זה מתוך עולם הצ'יקונג, זה נמצא גם נגיד כחלק מהשיעורים שלי, אבל זה תרגילים מאוד מאוד פשוטים לפעמים, כמו פשוט לעשות סיבובי אגן לצד אחד, לעשות סיבובי אגן לצד השני, לשים לב אם יש צד מסוים שכואב יותר, אז לנסות דווקא לעשות תנועה לצד שלא כואב, לראות שהתנועה חלקה, ואז לחזור שוב סיבוב לצד השני. אותו רעיון אני נותן גם עם שמיניות באגן למשל, אז זה הרבה פעמים יהיה תרגילים, אני אחפש תרגילים המאוד מאוד פשוטים בדרך כלל לתת. כן, הבעיה שלי עם התרגילים הפשוטים, גם אני נותנת אותם, כן? אבל אז הם כאילו מסתכלים על זה, מה הדבר הזה יכול להועיל לי? אז הוא יכול להועיל לך, אפילו שזה פשוט קטן, וכאילו את לא מזיעה והדופק לא עולה, זה עוזר, התנועה הזאת, הרכה, ללא כאב, המעגלים האלה,
זה דברים שעוזרים, זה נראה כאילו, מה הביאו לי תרגילים עכשיו של גיל 97, מה אני, כול אחרי לידה? לא, זה חשוב ממש. אתה עשי גם את התרגילי כוח והקרוספיט וכל הדברים האלה שאת רוצה אחר כך, אבל זה הבסיס, זה המינימום, ההתחלה של ההחלמה של הגוף, להכניס אותו לעניינים בצורה רכה ועדינה. וגם דיקור זה כלי מדהים. בהחלט. הרבה פעמים אחרי לידה, נגיד הפער הזה גם עם מטופלות נגיד שליוויתי, אבל גם אם לא, אז שהן באות עם כאבים או גם עם דחורים, אז הרבה פעמים פתאום הטיפול הוא בשכיבה על הבטן. אז גם יש איזשהו משהו בחוויה גם אצליהן מיוחד, שפתאום הן שוכבות על הבטן אחרי הרבה זמן שהן לא, שהן לא שכבו ככה. והרבה פעמים, כמו שאמרת, אנחנו עושים איזושהי הבחנה מקיפה, והרבה פעמים צירוף של נקודות יכול להתייחס גם לכאב גב, גם לכתף, גם לדחורים, גם להרגשה הכללית. לקשיי הנקה, להרגשה הכללית, ו... לפעמים כבר בסוף הטיפול, כאילו היא פתאום קמה אחרת, פתאום משהו בצבע של הפנים כבר משתנה. כן, בהחלט. נכון. כמובן שחשוב להקפיד גם על תזונה מזינה ולא... אז בוא נדבר על זה רגע. מה זה אומר תזונה מזינה? היא עכשיו ילדה, איבדה הרבה דם, היא מניקה, היא עוד נותנת מעצמה. ושוכחת לאכול בסוף. אז מה זה אומר תזונה? אז קודם כל להקפיד באמת לאכול כל 3 שעות, 4 שעות גג, לוודא שהכינו לך מאכלים, תבשילים מחממים ומזינים, כמו תבשילי גדרה, קובי סלק, מלא סלק, סלק בכל מקום. למה סלק? כי הוא מחזק את הדם מאוד, הוא מדהים, במיוחד אחרי לידה. וגם דברים שהם חלבונים, בסדר, לא ג'אנק פוד עכשיו, וואו, עכשיו בא לי את כל הג'אנק פוד שלא אכלתי בהיריון, זה הזמן. אוקיי, תני לזה כמה ימים, בואו נעבור את זה, ואחרי זה באמת נתחיל לדאוג לגוף. הרבה ירקות ופירות, דברים יותר מחממים, פחות דברים טריים, כי לחמם את האוכל... רגע, מה זאת אומרת פחות טריים? יותר מחממים? כאילו מעודה, מוקפץ, מבושל. והרבה פחות ג'אנק פוד אם אפשר, לשתות המון המון מים, תה, להיות עם גרביים, אפילו אם זה קיץ, באמת לשמור על חום הגוף שלך, מערכת החיסון היא מוחלשת קצת אחרי הלידה, ממש לשמור על עצמך, לעטוף את עצמך, כאילו את גם תינוק, אוקיי? כאילו באמת תדאגי גם לעצמך, כי ברגע שאת נהיית חולה בקלות, או לא מרגישה טוב, אז זה משפיע גם על הטיפול בתינוק, וגם על הבריאות שלו בסופו של דבר. אז זה לא אגואיסטי, ולא... את דואגת רק לעצמך, את ממש דואגת לעצמך כדי באמת להיות מסוגלת לדאוג לאהובים שלך. זה באמת לא מותרות לטפל בעצמך. זה זמן טוב, הזדמנות טובה גם להגיד למי שמביאה או מביא, יותר נשים דואגות אחת לשנייה מאשר גברים, אבל אם את עם חברה ילדה, אז כדאי לחשוב, היא כבר אכלה איזה משהו מתוק בה, ועם קפה אולי בבוקר, אז אולי כדאי לחשוב באמת על תבשיל, או מרק, או משהו מזין, ומאשר עוד עוגה, כן, או עוגיות שיש לגמרי. בשפע. ואם אפשר שזה יהיה תבשיל שמספיק ליומיים שלושה, כדי שלא תצטרך לבשל, ובאמת, המתנות הכי טובות אחרי לידה זה, אני אבוא לקפל לך את הכביסה, אני אבוא לשלוף לך את הכלים, אני אביא לך אוכל, זה מה שאנחנו צריכות, לא בגדים ולא ג'אנק פוד. באמת. נכון. ופשוט עם מישהו לדבר איתו, שזה גם חשוב. שנית, אז מה בשגרת היום-יום שלך מרגיש שפשוט לחיות בריא? אז מבחינתי באמת תנועה, זה הדבר הכי חשוב לנו. וזה הדבר שאני מכניסה ראשון ליומן. אני רושמת מתי אני מתאמנת, מתי אני זזה, ורק אחרי זה אני רושמת מתי הטיפולים, מתי בדיקות רופא, מתי כל השאר. באמת פשוט להכניס את זה ליומן, לדאוג שמישהו יהיה עם התינוק, או תינוקת, ופשוט לגרום לזה לקרות. ומה גורם לך לאושר? אושר, חוץ מהילדים שכמובן הם משמחים, אבל גם המון מעצבנים, לרקוד סלסה, ים וכמה שיותר, וכמובן ספורט, זה דברים שמשחררים, דברים שאני לא צריכה לדאוג לאף אחד, ואני פשוט מרגישה את עצמי, עם עצמי. שנית, אנחנו מאוד אוהבים לשמוע סיפורים מהשטח. האם יש לך מקרה מיוחד שקרה לך במהלך הקריירה, מהטיפולים או האימונים, שאת יכולה לשתף אותנו? טוב, לא חסר עם המקרים מעניינים בקליניקה, אבל הפעם אני רוצה ככה לשתף את החוויה שלי.
באמת, כי הרבה שמכירים אותי חושבים שאני איזה נינג'ה, והכל קל לי, והכל זורם בקלות. ראיתי אותך עושה מתח בפייסבוק. כן, אז אני כאילו חזקה, אבל גם עליי עבר הדיכאון אחרי לידה, לא פסח עליי. אפילו שהתאמנתי ועשיתי הכל כמו שצריך והתכוננתי והכל היה כאילו לפי הספר וקראתי הכל ולא הייתי מודעת לזה בכלל שזה יקרה. וגם שזה היה, הייתה לי מאוד קשה כאילו לקבל את זה. זה הבנתי את זה רק 7 חודשים אחרי לידה. וזה היה בעזרת שאלון הזה של טיפת חלב, שבהתחלה כשקראתי אותו אמרתי, מה זה שאלון הזה כאילו? אם זה מגלים, אם אני בדיכאון או לא, כן, מסתבר שכן. ואז הלכתי לרופאת משפחה. אמרתי, טוב, בוא נתחיל משם, שתביא לי הפנייה לפסיכולוגית או משהו. ומה שהיא אמרה לי, היא אמרה, אוקיי, בסדר. ולפני שיצאתי כזה, רגע לפני, היא אומרת לי, אבל מה יש לך להיות בדיכאון? תראי איזה חמוד הוא. היה בדיוק עליי על המנסה. וזה אולי היה כאילו בצחוק מצידה, אבל מבחינתי זה היה כמו סכין בבטן, כאילו, למה באמת אני בדיכאון? תראו, זה ילד מדהים ומהמם ובריא יש לי, כאילו, למה אני בדיכאון? אז באמת הבנתי ששם אני לא אמצא את הפתרון, ופניתי יותר למגזר הפרטי, דאגתי לטפל בעצמי, והלכתי לפסיכותרפיסטית ו-NLP, ומה לא ניסיתי, וזה עזר, זה באמת עזר, אבל זה לקח זמן. חשוב לי להסביר שזה לוקח זמן, זה לא, אוקיי, הלכתי לשני טיפולים, היא לא עשתה כלום, לא עבר לי, זה לא עובד. לא, טיפולים נפשיים זה באמת משהו שהוא תהליך, זה לוקח זמן. ותהיו רגישות עם עצמכם, גם אם זה 1.5 שנה אחרי לידה, וגם אם זה לידה שנייה, ואת יודעת כביכול למה לצפות, זה עדיין יכול לקרות. וכן, זה קרה לי גם בלידה השנייה, יותר מהר, יותר מוקדם, אבל באמת ניסיתי הפעם להתכונן לזה יותר טוב. ופתחתי קבוצות לתמיכה לנשים אחרי לידה, שקוראים לה אמא אפשר אחרת, בפייסבוק, מי שרוצה. הייתי עושה מפגשי אמהות, כדי להרים את עצמי, שיהיה לי מוטיבציה לא להיות בדיכאון. וכמובן שהתאמנתי כל הזמן, כל הזמן התאמנתי, וזה הדברים שהשאירו אותי שפויה ביומיום, כאילו, מעכשיו לעכשיו. לא חשבתי בטווח הארוך, אמרתי, עכשיו אני אתאמן, יהיה לי יום בסדר. אוקיי, שרדתי עוד יום. באמת, תחשבי על, בואי נעבור רק את היום. לא, וואו, יש לי עכשיו את כל החיים לטפל בתינוק הזה, אלא הם גדלים, ובאמת קחי את זה יום ביומו, ולאט לאט זה עובר. פשוט תקבלי את העזרה, כי לבד זה ממש ממש קשה. אפילו אם זה לקרוא לחברה שהיא במצבך, או להיפגש בקניון עם מישהי, ללכת למפגשים שלה, עיסוי תינוקות, רק אל תישארי בבית עם עצמך ועם הדיכאון. זהו, נראה לי. מקסים. תודה על השיתוף האישי והמרגש. אז מאזינות יקרות, אם אהבתם את הפרק, או אם יש לכם מישהי שבדיוק ילדה, או אפילו בהיריון, אז שתפו אותה. שיתופים של הפרק הזה, ובכלל שיתופים של הפודקאסט שלנו, זה מעודד אותנו להמשיך ליצור לכם תוכן, ולהמשיך לייצר עוד דברים ש... יעזרו לכם, פשוט לחיות בריא. ניפגש בפרק הבא. תודה שני, תודה איריס. אפשר למצוא אותנו ולכתוב לנו בדף הפייסבוק פשוט לחיות בריא, פודקאסט על בריאות גוף ונפש. אם אהבתם ואתם חושבים שהפרק יועיל לקרובים אליכם, אז שתפו. זה יעזור להם ויועדד אותנו להמשיך ליצור תכנים מעניינים שיסייעו לכולנו, פשוט לחיות בריא. נתראה בפרק הבא.